שלום, שמי דוקטור סרג' גולדמן ואני רוצה להקדיש כמה דקות בשביל להראות לכם ספר חדש ושמו כמעט הכל על שתלים דנטליים. זהו ספר המוקדש כולו לתחום השתלים הדנטליים והפעם ולשם שינוי זהו ספר בעברית. תחום השתלים הוא תחום שהוא לא שגרתי, מאוד מורכב ומאוד דינמי. כמעט מדי יום רופאי השיניים העוסקים בתחום הזה עומדים בפני אתגרים חדשים. אחרי 20 שנות עבודה בתחום, אני יודע שכדי להתמודד בצורה מקצועית, טובה ויעילה, גם עם הטיפולים המורכבים ביותר, נדרש לא רק ידע תיאורטי רחב, אלא גם שליטה מלאה בפרקטיקה היומיומית. הרבה פעמים אני מצאתי את עצמי מנסה לפתור בעיות קליניות עבור מטופלים שלי או מטופלים של חברים שלי, רופאי שיניים אחרים אשר מרבים להתייעץ איתי, וזכיתי לעקוב אחרי רבים מהמטופלים האלה תקופות ארוכות מאוד. בעצם, עד היום אני יכול לבדוק ולעקוב אחרי התוצאות של החלטות שקיבלתי לפני שנים רבות. עם הזמן, פתרונות אלה הצטברו ונוצרה אצלי מין משנה סדורה או מערכת כללים שעזרה לי מאוד בטיפולים החדשים שביצעתי. עם השנים ראיתי שגם החברים שלי נעזרו בכללים האלה, ובעקבות זאת הם ראו תוצאות חיוביות מאוד בעבודתם. ההצלחה הזאת עודדה אותי לממש חלום ישן. אגלה לכם סוד, אני אוהב מאוד לכתוב, ואוהב לא פחות לצלם. לכן ריכזתי במדריך אחד את כל הידע שצברתי לטובת כל מי שרוצה לשפר את תהליך העבודה ואיכות התוצאות שלו. התובנות שלי אינן מחייבות כמובן, בידיים שלי כללים אלה עובדים ועובדים אפילו מצוין. זה לא אומר שאסור לחלוק עליי ורק אשמח להשאיר את הידע שלי ולשמוע דעות אחרות. בכל אופן, הספר מחולק לפרקים הדנים בכל האספקטים של המקצוע הזה. אני לא שוכח לרגע שכאשר אני למדתי את המקצוע אי שם בתחילת שנות ה-80 של המאה הקודמת, מה שהיום הוא בשבילי פרקטיקה בנאלית ויומיומית היה נחשב למדע בדיוני. הספר מתחיל בפרק מבוא שניתן להראות למטופלים. הוא מסביר את המונחים הבסיסיים של התחום. אבל מיד לאחר מכן אנחנו נכנסים לעובי הקורה ושואלים את השאלות החשובות באמת. האם עדיף לשמור על השיניים הטבעיות או לעקור אותן ולהחליפן בשתלים? מה מחזיק יותר? ובכלל, כמה זמן יכולים הטיפולים שלנו, שיקומים על גבי שתלים או שיקומים על גבי שיניים טבעיות, כמה זמן הם יכולים להחזיק מעמד? שאלות אלה הן קריטיות כאשר אנחנו רוצים לייעץ למטופלים שלנו. מקרים שונים שמוצגים בפרקים האלה והמעקב ארוך הטווח אחריהם יספקו לנו תשובות ודרכי חשיבה. בפרקים הבאים אנחנו מפרטים את כל שלבי הטיפול על ידי שתלים, החל מהתכנון, הניתוח, התרופות, השיטות השונות וכך הלאה. גם כאן אני מסביר את הכל בעזרת המון תמונות קליניות. בפרקים האלה אנחנו גם נענה על שאלות רבות, כמו למשל, מתי להדביק או להבריג את השיקום, איך לבצע הרדמה כך שנפחית למינימום את הסיכון לפגיעה בעצב המנדיבולרי במשך הניתוח, מתי כן או לא לעשות העמסה מיידית, מתי אפשר לעבוד בפלאפלס ללא סכנה, ומתי עדיף שלא, מהי השיטה הפשוטה ביותר כדי לטפל בבעיית חוסר נפח בוקלי שפוגעת בתוצאה האסתטית של הטיפול, מהי שיטת המטבע המדויקת ביותר כאשר ישנם הרבה שתלים. אנחנו נסביר ונראה מה זה הרמת סינוס, אבל אנחנו נראה את זה מבפנים. נדבר גם על דברים לכאורה טריוויאליים, אבל אנחנו נדבר עליהם מזווית מקורית מאוד. כגון, מהי הדרך הפשוטה ביותר לעשות בלוק מנדיבולרי? תמצאו בספר גם תשובות על שאלות מאוד אקוטיות. תשובות על השאלות האלה יעזרו לכל אחד ואחד מאיתנו בבוא העת. כמו למשל אנחנו נשאל מה לעשות אם מבנה נשבר מתחת לשיקום קיים ולא ניתן לחלץ את הבורג מתוך גוף השתל. גם כאן נראה תשובה מאוד מקורית שתוכל להציל אותנו מתסבוכת. אני בטוח שכל אחת מהתשובות על השאלות האלה בפני עצמה מצדיקה עיון בספר. אבל ישנם גם שאלות עכשוויות שהן רבת משמעות והן הפכו למרכז השיח על השתלים הדנטליים בשנים האחרונות. על נושאים כמו העמסה מיידית או השתלות עצם נביא תשובות מבוססות ומקוריות. אני בטוח שמי שיקרא את הפרק על העמסה מיידית לא יתחרט על כך. אני מביא גם דיון מאוד יסודי ומקיף בנושא האסתטיקה. מה צריך? מה אפשר? מה מיותר בכלל? בקיצור, אני בטוח שכל רופא שמעורה בתחום השתלים ימצא עניין בספר הזה. אני מאחל לכולם קריאה מענה ופוריה. להתראות.